יעשו. חגית יעשו, צהריים טובים. צהריים טובים, שלום. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר גמור. היום הקרנת בכורה? כן, התרגשות. התרגשות גדולה מאוד, בירושלים? כן, בירושלים, בבית הקונפדרציה. במעמד שגריר אתיופיה? כן. ולסרט קוראים, אנחנו שומעים אותך באמהרית, זה שיר הנושא. את שרה שם באמהרית, ראיתי. יפה להעלה. אהודת קוראים לסרט? אהודמת. אהודמת. שזה? שזה חגים. חגים? הפירוש שלו חגים. שזה חגים. כן. מי ביים את הסרט? ספרי לנו קצת על העבודה עליו. באמת פגשתי את שי פורט, די במקרה. כן. יצאנו ככה קצת לדבר וסיפרתי לו על החלום שלי להגיע לאתיופיה ולחקור על השורשים ועל המוזיקה, ושי, תודה לאל, הכתיב לי אותו, ויצאנו למסע מרתק באתיופיה, שלדעתי כל אחד צריך לחוות את אתיופיה כי היא מדהימה ביופיה, ונראה היום את זה בסרט. כן, ככה תמצתת את זה כפי שאת יודעת לתמצת, אבל אני תכף, קודם כל אנחנו נגיד, היציאה הזו לסרט היא תוך כדי איזושהי בעיה שאת מוצאת שקורית לך באשר לאחרי כוכב נולד, אתה צריכה לייצר להם אלבום, מצאת שהמוזיקה לא ממש מדברת אלייך ושהדברים קורים לך מהר מדי. כן, כי לצאת מתוכנית שהיא נותנת במה מדהימה, יוצאים בעיקר אני בכל אופן יצאתי נורא מבולבלת. כן. והתחלתי לחפש מה באמת אני רוצה לעשות, כאילו להקליט אלבום ולהוציא שירים, את זה אני יכולה, אתה יודע, זה בקלי קלות. אבל לבוא ולחקור ולדעת בדיוק את המוזיקה אני רוצה, הייתי חייבת לעשות, ואז עשיתי הפסקה וכמובן הקטע האתיופי ולחזור לשורשים זה הדבר הכי טבעי והכי אמיתי שיכלתי לעשות. ואמרת, את אומרת בתחילת הסרט שרצית לחזור למוזיקה של ההורים. כן. ושאת רוצה לשיר את המוזיקה של ההורים. נכון. ושאלתי את עצמי לרגע כדור שני גם כן למהגרים, אם במילים האלה את לא ממחישה את עד כמה הדור השני לוקח עליו בכוח, בקושי, גם אם באהבה, את הזיכרון, את השורשים של בית אבא ואמא, הבית ההוא, לא הבית שלך. כן, אני חושבת שכל אחד צריך לבוא ולראות את הדברים האלה. אני נולדתי בארץ, אף פעם לא ידעתי מה זה אתיופיה. ידעתי ושמעתי רק מהסיפורים. כן. אז אני, בכל אופן, זה הפעם הראשונה שבאתי וחקרתי את אתיופיה. כן. וראיתי איפה ההורים שלי נולדו. כן. אני חושבת שכל אחד חשוב שהוא יבוא ויראה, וידע מאיפה כל השורשים וההיסטוריה שלנו. אחד הדברים היפים שאני לפחות שמתי לב אליהם במהלך הסרט, זה לפני הכל העובדה שאת יוצאת למסע הזה עם אבא. כן. מה כן? לא כל אחת נוסעת עם אבא שלה לכזה מסע. נכון, באמת שאני הרווחתי. כשסיפרתי להורים שלי שאני יוצאת למסע באתיופיה, הם נורא שמחו. כן. אתה יודע, אני כל הזמן שומעת מהסיפורים מהאבא שלי
את כל הרצון שלו להגיע לארץ ואת המוזיקה, כי גם הוא יש לו חלק גדול במוזיקה. וכשאמרתי לו, טוב, אבא, אני אלך לכפר שלך, אני חייבת לראות את זה, אני חייבת להרגיש את זה. אז הוא אמר, את לא יכולה לנסוע בלעדיי. הקשר ביניכם, הקשר המקסים בין אב לביתו, נחשף ככה במהלך הסרט לאט לאט. מתוך התמונות, ישנו רגע אחד מסוים שכבש אותי יותר מרגעים אחרים, זה הרגע שבו את ואבא מתחילים לקנות בגדים, אלא מה? ולא בא לך כל כך על הטעם שלו, כי הוא מציע לך כל מיני סמלות, ולאמא משהו לא מי יודע מה. אבל מיד אחר כך, אבא קנה לעצמו כמה בגדים, וגם ככה שיחק איתם, ופתאום הוא נראה אחר לגמרי, ועם תנועת ריקוד, וגם הוא ככה מניע את הכתפיים, כמו שאתם מניעים את הכתפיים, בצורה שאני אף פעם לא הצלחתי להבין אותה. ולך יש חיוך על כל הפנים. כן, זה אחד מהרגעים שאני חייבת לקחת איתי כל הזמן ולזכור מאתיופיה. כי נכון, יש לי ולאבא שלי חיבור ענק, ובמיוחד כשזה עם מוזיקה, בסיטואציה כזאת שאנחנו נמצאים באתיופיה, אז זה בכלל כיף לדעת רואים את הדברים האלה. הרגע שבו את שרה שם באמהרית הוא הרגע הגדול מכולם. נכון, שרתי ביום השני עם להקת אקספרס. נפגשתי איתם, קצת שיתפו אותי בכל המוזיקה באתיופיה. למדתי המון מהם. וזאת הפעם הראשונה שעליתי לג'ם סשן באתיופיה, לשיר באמהרית. כן. זה היה הכי כיף בעולם. כן. וגם רואים איך לאט לאט מתפתחת שפת הגוף שלך לשיר באמהרית ולא שיר בעברית, זה שונה לחלוטין. נכון. האמת שזה באופן תנועת הכתפיים הזו, מה זה באופן טבעי? אני ישר מתחילה לרקוד, כשאני שומעת מכתבים אתיופיים, אני ישר מתחילה לזוז. אתה שמת עכשיו לפני שאני לא לשידור את הדמת, ואני פשוט רוקדת לי בבית קפה פה, וכיף. כי זה באמת מוזיקה נפלאה. איך את חגית סביב כל הדברים האלה, ועם הפגנת יוצאי אתיופיה בחודש האחרון, גם אתמול היה ניסיון לחזור ולחדש קצת ולסמן שהבעיות עדיין לא עברו. איך את שם? איך את מרגישה עם כל ההתרחשות הזו? נורא מצער אותי שזה הגיע, לאן שזה הגיע. אני גם מצד אחד נורא שמחה שאנחנו פה ואנחנו צועקים, כי אני מגנה כל אלימות שתהיה. אני חושבת שצריך לבוא ולדבר על הדברים, ואפשר לבוא ולתקן, כי אנחנו כבר דור חדש, דור אחר, וזה נורא עצוב, זה עצוב פשוט שזה מגיע למצב הזה. כן. את מעורה, את בתוך העניינים. כן, האמת שראיתי את זה די מרחוק, הייתי בתקופה קצת בחול, בהופעות, כן. אבל עכשיו חזרתי ואני... מתחילה להתקרב. כן. נחזור ונגיד שתהיה גם הקרנה של הסרט שלך בסינמטק תל אביב ביום שישי. ביום שישי. היום הקרנת בחורה, חגית יאסו, ברכות, תודה רבה לך, צהריים טובים.